birthday of creation. Yeah. All ends with beginnings. What keeps the planet spinning? The force from the beginning. Oh. We've come so far to give up who we are. So let's raise the bar. ברוכים הבאים לתלמידי זין, למרחב החינוכי של עירוני ה'. אני רוצה לאחל לכם שנה טובה וקליטה נהדרת כאן אצלנו, משפחת עירוני ה', שתגיעו לכאן בחיוך ותצאו בתחושה שלמדתם כאן כל יום משהו משמעותי. שנה טובה. בוקר טוב וברוכים הבאים לשכבת זין לעירוני A. אני רוצה לאחל לכם בהצלחה, שתהיה לכם שנה נפלאה, שנה רגועה, קליטה מהירה למשפחת עירוני A. אני פה בשבילכם, אלווה אתכם 3 שנים. כל הצוות פה מחכה לכם וערוך. שתהיה שנה נהדרת. קוראים לי סגי קדר ואני מחנך זין אחת ורכז שכבת זין. ברצוני לאחל לתלמידים ולצוות השכבה שתהיה לנו שנה מלאת חוויות, שנהנה בשיעורים, שנבלה גם בהפסקות, גם בפעילות החברתיות, ובקיצור שתהיה לכולנו שנה מצוינת. שלום, אני יסמין, המחנכת של זין 2. אני מאחלת להם שתהיה להם שנה טובה, שהם יצליחו בכל מה שהם יעשו. אני סומכת עליהם שהם יהיו כיתה טובה ויהיו תלמידים טובים, ואני מאחלת להם שנה טובה, פוריה ומשגשגת. שלום, אני יעל ניב, אני מחנכת כיתה זין 3. אני נרגשת ומתרגשת בדיוק כמוכם, מאחלת לכם את השנה הכי טובה, מתוקה, כיפית, מהנה, מלמדת שיש ומצמיחה. בלנק, מחנכת זין 4, שתהיה לכם שנה מעולה, שנה של הגשמה של כל מה שלא הצלחתי, או שאתם פשוט תמשיכו להצליח. כבר אוהבת אתכם, נו. שלום, אני עדן, מחנך זין 5 ומאחל מועצת התלמידים. אני מאחל לזין 5 במיוחד, אבל לכל ילדי כיתות זין, שתהיה לכם שנה כיפית. תלמדו, תהיו חברים טובים, והעיקר תהיו שמחים. כיתה זין 6 המדהימה רוצה לאחל לכם שנה מוצלחת, נהדרת, הצלחה בכל מה שתרצו והגשמת חלומות, שנה מקסימה לכולם. אני רוצה לברך את התלמידים שלי שיבואו בבוקר עם חיוך, שתהיה להם שנה טובה, שיהיו מאושרים, ושכל מה שהם עושים יעשו ברוח טובה וחיובית. על הדרך כבר יבואו גם הצלחות והציונים, אבל הכי חשוב זה תהיו טובים לעצמכם ולסביבה שלכם. שנה טובה. לתלמידות ותלמידי כיתה זין 8, החמודים והיקרים, אני מאחלת לכם שנה טובה, שנה שבה תתאקלמו בבית הספר עירוני A. תמצאו לכם חברים וחברות טובים ונחמדים, תרגישו טוב ותצליחו בלימודים. תזכרו, כדי להצליח יש קודם כל להשקיע, והמילה הצלחה קודמת למילה עבודה אך ורק במילון. בחיים קודם יש את העבודה והלמידה ואחר כך את ההצלחה. זין 9 יקרים, אני מאחלת לכם שנה טובה ומוצלחת, וכמו שהתחלנו באנרגיות טובות ובחיוך רחב, אשמח לעזור לכם בהמשך להתעצם לעירוני ה'. באהבה, רונה. ברוכים הבאים תלמידי זין, שמחים מאוד מאוד לקלוט אתכם פה. כבר ראינו אתכם, אתם חמודים, אתם מדליקים. מה יהיה לצאת שלכם? אני נומי, בדלת הירוקה בקומת כניסה. נכיר טוב, שתהיה לכם אחלה שנה. Time to get clarity, push it on a time to get clarity.